אז מה קורה חברים? כאן הראל, בעוד סרטון חדש, והיום זה יהיה סרטון Match Masters. כרגיל, חברים, אני בסוף לא יכול לעשות לכם פורטנייט, כי שברתי את הטלוויזיה, כי אני את גאון, אני גאון, באמת. אז מצטער, אני צריך לקנות טלוויזיה חדשה, אז בואו נשחק. בואו נשחק עם ויני, ואני אנסה להגיע בסרטון הזה היום. לפחות עד ל-6,850. ויאללה, בואו נתחיל. נשחק עם ויני. גם ניצחתי לפני הסרטון עם ויני אל מגנטו. שזה היה מטורף. מפת הקרבוים, וואי, זה מטורף לביני. כי אם יוצא לי לב כתום, אני פשוט יכול לפוצץ אותו, ואז כל השריפים מתפוצצים. לא, יש שם אקסטרה מובה, ירוקים, אני עיוור, אני למטה. טוב, לא נורא. וואי, זה... גם יכול להפעיל אותו. אוקיי, הוא החליט לעשות את השריף שזה יותר טוב. זה עשה לו שריף טוב, והוא הפעיל את החץ. אוקיי, אז אני אעשה ככה. עכשיו יש לי ויני. זה גם נתן לי אקסטרה מוב על הדרך, ואנחנו נשים כאן את הוויני שלי, ויאללה. אז הבאסה לא יצא לב כתום. בואו נחבר את שתי הלבבות האלה. וואי. וחברים, יש לנו לתור הבא. עוד ויני. ראונד שני. 93 נקודות. וואו. יצא לנו ויני מטורף, ועכשיו הוא יכול לעשות אקסטרה מוב. עד ויני. זה מה שרציתי להגיד. אבל הוא כבר עשה את זה יותר מדי מהר. ויאללה. תורו. הוא גם לא שמתי לב לשאול את הכוח של הברג ואת הכוח של חץ. שם קיבלתי 10 מהאתגר הזה. לא אתגר. אני אראה לכם את זה. אחרי המשחק. יאללה, הפעיל כובע. זה, אני חושב שזה סתם היה בזבוז, כי זה היה על הכמה שניות האחרונות, וזה רק 21 נקודות. אז אנחנו נביא פה ויני, בבקשה לב כתום. חברים, לב כתום. אבל אין לי מושג איך אני הולך לפוצץ אותו. טוב, נשים על הפטיש. אני יודע שזה היה די בזבוז, אבל... 30 נקודות רק מלב. איזה מטורף מה שהולך פה? אולי אין לי פטיש, אבל יש לי עדיין סטאר מרקר. שזה גם יכול לעזור. שזה גם עוזר ממש. זה יאללה תורון. או שהוא עושה את האדומים את הקרבוים, ידעתי שעושה את הקרבוים. מזל, אין, פשוט שהוא מזל. שתי ברקים הוא שם, וואי! יכל להפעיל, מה זה המזל הזה? מה זה, תראו איזה מזל יש לו. אבל אין לו זמן, והוא החליט להפעיל את הכובע. אבל זה היה מטורף. מה זה? זה לא הגיוני. עוד אקסטרה מוב. מה זה? ועוד כחולים. חברים, מה הולך פה? מה זה, נראה לי שאני מפסיד ויני. מה זה, חברים? מה זה, ועוד אין לי כחולים, ואני בקושי מוביל עליו.
אבל עדיין יש לי סטאר מרקר. וואי, מה זה? מה זה? המשחק הזה אוהב אותו. וואי, נראה לי אני מפסיד כאן ויני. חברים, מה זה? אבל מה זה? באמת? בושה משחק, באמת. מה זה? מה הולך פה? זה לא פייר, באמת. מה זה? מבטיח שזה משחק. וואלה, דווקא שיש לי אקסטרה מובן, לא רואה אותו. עיוור. לא מאמין, עושה טבעים. יש, יש. זה מנצח. היי, אני רק צריך עכשיו לקוות לנצח. אני חושב שאני אפסיד. וואלה, גם יש לו אקסטר מוב. המשחק הזה כל כך אוהב אותו, באמת. באמת, המשחק הזה כל כך אוהב אותו, באמת. רציני לגמרי. וחברים יקרים, אני יכול להכריז כאן על ניצחון. וואו, חברים, מה זה היה המשחק הזה? זה היה משחק קשה ממש. וואו, אני יכול כבר לקנות את זה. אבל אסור לי לקנות. אז הנה, תראו. מפה קיבלתי 10 ברקים, את הכוח, אלו ברקים. סורם, וואלה, אם הייתי יכול לקנות, הייתי קונה את זה, ואז היינו עושים סרטון מטורף של פתיחת סטיקרים. אז יאללה, בוא נתחיל עוד משחק עם ויני, כמובן. יואו, נראה לי שאני 200 שקל ושכחתי לקנות מחליפים. אקסטרה מוב! על תחילת המשחק, כחולים ואשכרה, בן אדם הזה נראה לי מתחיל. נראה לי שאני נתקלתי בו בן אדם הזה, באחד הסרטונים ממש ממש לא מזמן. כן, זה הדבר היחידי שבכמעט היה, שהוא היה יכול לעשות במפה. יאללה, יאללה. תודה. תודה לבן אדם הזה, כבר יש לנו ויני, ראונד שני, הוא 10 נקודות, אני 12, וכבר יש לנו ויני ולא יש את השרבית, בגלל מהלך מטורף שהוא נראה לי לא ציפה לו. אוקיי, המשחק כמובן אוהב אותו, הביא לו אקסטרמוב, צהוב וסגול, וכחול, בוא נוסיף. בטח יביא לו עוד אחד, מה זה? ומה זה כחולים? עכשיו אנחנו נפיל את הוויני שלנו. וואה! איזה אקסטרה מוב. טוב, בואו נעשה כאן את הברק, לא ראיתי באמת מה לעשות. טוב, יאללה, אנחנו מובילים עליו בשלוש נקודות. יש לו אקסטרמים ודומים. ויש לו את השרבית, על מה הוא יפעיל אותה. על כחולים. אוקיי. אז עכשיו יש לו אקסטרמים וסגולים למטה, שגם מביא לו עוד אדומים. ויש לו אקסטרמים וכחולים למעלה. שלא זה מראה אדומים, אבל אנו כחולים.
והוא עיוור, הוא הרס אותו. ויש לו עוד שרבית, הוא מזבז את הכוח. וזה טוב לנו, כמה שיותר שהוא מזבז את הכוחות, זה כמו זה טוב לנו. כי אז בסוף לא יהיה לו כוחות להשתמש, ותודה לו על החץ הזה. עכשיו הוא גם די לעזור לי עם הוויני, וגם יש לו אפס מתוך שבע, הוא סתם מזבז את הכוח. זה בקושי עזר לו. אוקיי, אני חבר את שתי לבות, וואי, וואי, וואי. חברים, מה הולך? חברים, כבר יש לנו עוד ויני, ואנחנו מובילים עליו. וב-11 נקודות, ויאללה. יש לו אקסטרה מוב שיכול לחבר עם הפצצה, בטח הוא יפיל. אוקיי, עושה ככה. ואנחנו עומדים להפיל כאן את הוויני, מוביל עלינו ב-8 נקודות, אבל עכשיו ממש לא. אנחנו מובילים עליו. נחבר את שתי הלבבות. וואו! מה הולך כאן, חברים? וואי וואי. מה שהולך פה הוא מטורף. יש לי גם עוד פטיש וגם סטאר מרקר, אבל זה עדיין לא אומר שאנחנו עומדים לנצח. אני עדיין לא יכול להגיד בברור שאנחנו עומדים לנצח, כי יש לו גם פטיש שיכול לשים אותו גם על אדום, יש לו יותר עמוב, יכול לשים אותו על החץ שזה יותר טוב. אוקיי, בטח הוא עכשיו עומד להוביל עלינו, אבל אולי בקטנה כזה סגולים למשל. אוקיי, שמתם לב שבכמעט נראה לי שבכל הווינים שלנו יצא לנו כאילו רק שיבין שלנו יהיה צהוב וכתום. עכשיו לא. עכשיו יצא לנו גם סגול. אני אעשה ככה. אני אעשה סטאר מרקר, אני אעשה את האקסטרה מוב. ואני מפעיל ויני. ואני עושה על הלב הצהוב פטיש. ואני עושה ככה. וחברים, אנחנו ניצחנו כאן את המשחק. עם עוד ויני מוטנגר על הדרך. וניצחנו כאן את המשחק בקלות. מה? ראיתם שעכשיו זה הביא לי כסף מהחזיר? וואי וואי. נראה לי שכל משחק כאילו אני מקבל כסף כפול, כאילו אני מקבל את הכסף שלי ואז עוד כמה כסף מהחזיר. ויאללה חברים, אנחנו מנצחים עוד משחק אחד ואנחנו מגיעים לסטיקר, ואז יהיה לנו יכול להיות 4 סטיקרים. חברים, אני חורש בשבילכם על Match Masters כדי לגמור את הספר, ולא כמו הספר הקודם שאני הגעתי אליו עד ל-11, ולא הספר בעונה הראשונה שהגעתי אליו בסך הכל עד ל-3. אז אני מנסה כאן בינתיים לחרוש בתקופה זאת. בחודש יולי אני אחרוש, באוגוסט אני לא כל כך אחרוש, כי באוגוסט אני גם הולך לאילת לשבוע, אז אני לא אחרוש, כי אני לא משחק בטלפון. אני לא אעלה סרטונים שבוע, אבל אל תדאגו, אחרי אילת אני מעלה סרטון ישר. אוקיי, הבאתי לו אקסטרה מוב של ירוקים, כי אני אעשה אותו. רק התחיל המשחק, אני 4 מתוך 7 לוויני, הוא 3, הוא 6 מתוך 7 לבלונים. הוא בטח עכשיו ייקח לי את הכחולים, כן, רק דיברתי. חברים, אני גם, אתמול קרה לי דבר ממש ממש מצער, באמת מאסטר. אוקיי, הפסדתי בילי בום לקוף,
כי אני לא שמתי לב לראונדים, והשגתי בילי בום, שמתי את הבילי בום הראשונה שלי, רק בראונד החמישי, ואני עזבתי בילי בום, וזה ממש מצייר. אבל בסדר. אני עוד מעט בטח אני אוכל לקנות, אני אקנה הצעה עם בילי בום. הכל יהיה מסודר. יצא ויני טוב, אתם יודעים? יצא ויני, כן, לא טוב, יצא ויני סבבה. סבבה. יצא ויני בסדר. אוקיי. הוא קיבל עוד 29 נקודות. הוא עכשיו עומד להוביל עליי. אוקיי. וזה גם אמרתי שזה ויני סבבה, בגלל שזה גם לא הרבה נקודות, אבל... קיבלתי כזה קרולים טוב. אז אוקיי. טוב. כרגיל נושך את הזמן שלוש שעות. אנחנו נעשה כאן את הקרולים. ונפיל ויני. חברים, אנחנו חייבים, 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 מחויבים לנצח את המשחק. אני לא אקח סיכון, אני אשים כאן עוד פטיש בשביל עוד ויני. הוא פשוט לא יודע מה קרה, הוא פשוט נפסל. מה הלך כאן? את זה אני...